שלום שלום, שבת שלום, היי שרון. חיורי. תמיד לא תגידו אותי מתי צריך להתחיל להגיד שנה טובה. עוד לא, נכון? אפשר לחכות עם זה קצת. אני כולי בזה שהלימודים מתחילים, ואתה כבר רציתי שבוע לפני שנה טובה. לימודים, שנה טובה לתלמידים אפשר להגיד, זה בטוח. זה אפשר לומר. אני לא יודעת אם הם יגידו טובה, זה אולי יחלקו עליך קצת. יהיה בסדר. תלוי, תלוי מי התלמידים, את אומרת, אה? כן, כן. בסדר. לא אלה שלי. טוב, יש לנו את התמונות, כן, של ההצתה, של התמונה של דרי. זה קורה בדרום תל אביב, מיד נוכל לראות את התמונה הזאת. אתמול במהלך הפגנות? כן, אנחנו שזה פשוט נורא לראות את הדבר הזה. מה שעברה המדינה הזו, מה שהתחיל בתור הצדה של תמונות במשך השנים. גם נורא לכשעצמו, וגם ישר זה עניין אסוציאטיבי אצלנו שמוביל אותנו למקום אחר, ורואים אחרים שנגמרו בצורה לא טובה. יש כמובן גינוי מקיר לקיר לעניין הזה. גם היועץ המשפטי לממשלה. כן, הוא התקשר לדרעי ואמר לו שהוא בודק אם יש פה סיבה או צורך לחקור, עילה לחקור את הסיפור הזה כהסתה. אבל יש לומר שזה נורא, זה פשוט נורא לראות את התמונה הזאת. באמת, ככה, כמו שזה נראה. אז זו ההפגנה שהייתה אתמול בדרום תל אביב, כשהתושבים שם כועסים על שר הפנים בגלל חוסר הפעילות, כך הם טוענים, נגד המסתננים. כמובן ששום דבר לא מצדיק מעשים שכאלה. כן, ארי דרעי כאן בתפקידו כשר הפנים. כן. אבל הנה, אלה התמונות. זאת אומרת שזה גם מעורר הרבה מאוד תגובות, שנשמעים מכל הצדדים, ושמגנים כמובן את העניין הזה. כן. טוב, נתחיל ונאמר ערב טוב לעורך דין אורי קור. כן. טוב, אולי אם ראינו את זה, אז אולי נתחיל דווקא בעניין הזה ונשאל אותך כעורך דין פלילי, האם יש באמת, לעניות דעתך, איזושהי עילה לחקור את העניין הזה? בוא נגיד ככה, אני לא חושב שכל פעם שיש משהו שהוא בטעם רע, הדבר הזה הוא בהחלט דבר בטעם רע, צריך לפתוח חקירה פלילית. צריך להיות קרוב לוודאי, זה הביטוי המשפטי של סכנה של קרוב לוודאי שהדבר הזה יגרום למישהו לעשות איזושהי פעולה אלימה. שזה הסתה. הסתה, כן. הסתה לאלימות, הסתה תמיד כל פעם. יש כל מיני עבירות של הסתה. אנחנו בענייננו, אני חושב, הסתה לאלימות. אני לא מכיר דוגמה שהעמידו לדין מישהו על הסתה לאלימות בגלל שריפת תמונה. אני מכיר, כולנו מכירים לצערנו, עוד מקרים ששורפים תמונות. אני הייתי מציע לאנשים לא לשרוף תמונות, ולמערכת להבליג במקרים שכן שורפים תמונות, אלא אם באמת יש אינדיקציות נוספות, ואני לא ראיתי פה. כן, אבל השאלה היא תמיד, השאלה תמיד רון התלול, זאת אומרת, לאן זה מדרדר בסופו של דבר, העניין הזה שמתחיל ככה, אבל אני מסכים איתך, זאת אומרת, השאלה היא, שאלה משפטית, והמצב הזה היא שאלה מורכבת. אני אופתע מאוד אם תתפתח פה חקירה פלילית של הסתה, ואני אופתע הרבה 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 יותר ברמות שאני לא אכנס אליהם כרגע, אם פה כתב אישום בסופו של יום. לא התחלנו עם חקירה, בואו נעזוב עושים כתב אישום. מוקדם עם העניין הזה. אם לא יהיה לעולם כתב אישום, אין מה לפתוח חקירה. טוב, בואו ניגש לחקירות האמיתיות שמתנהלות בימים אלה, וכבר תקופה מאוד ארוכה נגד ראש הממשלה. מול פרקליטות המדינה אמרה שהיא מניחה שייקח לפחות כמה חודשים עד שהמשטרה תעביר אליהם את החומר. 4,000, בתיק 4,000, נכון? בתיק 4,000, אבל יחד עם זה היועץ המשפטי לממשלה אמר שהוא רוצה להגיש את הכל יחדיו, כך שנראה שכל המהלך הזה ייקח הרבה מאוד זמן. יש לך איזושהי הערכה כמה זמן זה יכול לקחת? לי בוודאי אין הערכה. קודם כל אני רוצה לפתוח ולומר שאני נגעתי בתיקי 1,200, לכן אני לא אתייחס אליהם. אז אני מה שהופך את השיחה איתך להרבה יותר מעניינת, כמובן. כי אולי משעממת, כי אז יש בלוק שאני לא יכול להיכנס אליו, אבל כן. תיק 4,000, לי ודאי אין הערכה, כלומר, הערכה שלי היא פחות טובה משלהם. אני חושב שהערכה שלהם היא גם כן לא מספיק טובה, כבר למדנו לדעת, שמענו כאן מפכלים, ושמענו אנשים אחרים נותנים הערכות. אני יכול רק לומר שזה נראה מחד עסק ארוך, יש רבים שיגידו ארוך מדי. אבל בלי קשר לשאלה הזאת, התיק כי הוא עבר לפרקליטות, זה גם כן סוג של משחק מילים, שאין מאחוריו... כי הוא כל הזמן חלק מהפרקליטות, כי מצד אחד, אומר היועץ המשפטי לממשלה, אנחנו עובדים במרץ, אנחנו מלווים את הכל, אנחנו עושים את זה, גם פרקליט המדינה, כולם, וזה באמת גם ככה עובד, כלומר יש ליווי צמוד של הפרקליטות, זה קרה למין תחילת הדרך כאן, זה קרה בתיקים אחרים, ולכן גם כשמעבירים עליך תיק, הוא לא עובר אליך באותו רגע, הוא מקבל וי של העברת אחריות, וגם בעניין הזה, אם תרצו שאני אעריך קצת יותר, אפשר, אבל גם הדבר הזה הוא הרבה מאוד פעמים מהלך טקסי, שהוא פונקציה של הרבה מאוד פרמטרים שלא קשורים באמת לסיום, ואי סיום חקירה. מה אתה אומר? סוג של הצהרת תקשורתית שאין לה משמעות, בסופו של דבר חקירה מאוחדת, משטרה, פרקליטות לאורך כל הדרך. בוא נגדיר את זה ככה, הרבה מאוד פעמים.
המשטרה מעבירה תיק לפרקליטות, בשעה שהיא כבר יודעת שיש השלמות חקרה של הפרקליטות שכבר התבקשו ממנה. אז מה משמעות העברת התיק? אז הרבה מאוד פעמים זה פוליטיקה פנימית, המשטרה אומרת, אוקיי, עד כאן, אנחנו עכשיו גם לשלב שמבחינתנו, אנחנו כבר מעבירים, אנחנו נעשה את ההשלמות, ואנחנו כבר מצרים על העברה. למה? כי הם רוצים להעביר את המקל. וזה, עוד כל המקל הזה, בתיקים הסוג הזה, הוא עוד יותר הצהרתי, כי כאמור, הדבר הזה מלווה יומם וליל על ידי המערכת. המהלך של איחוד תיקים הוא מהלך נכון? מהלך של איחוד תיקים, כפי שכבר אמרתי, א' פה קצת נגעתי, אז, אבל דווקא בגלל שאני לא מכיר את התיק המתאחד, אז אני יכול להתייחס, לומר, שוב, למישור העקרוני. הוא נכון כשהוא נדרש, והוא לא נכון כשהוא לא נדרש, ולפעמים הוא אפשרי, וגם בעניין הזה יש הרבה מאוד אופציות, והרבה מאוד שיקולים לבר תיקיים נקרא לזה, שצריך לקחת בחשבון. אז רגע, שנייה, בוא נפרק את זה, שנייה, עוד שנייה, שרון, בוא נפרק את זה רגע. נניח שבאלף אלפיים יש מספיק חומר, אני לא מושך אותך לתוך תשובה מוחלטת בעניין הזה. אתה יכול לנסות את הדברה הזאת. לא, נניח שיש מספיק חומר באלף אלפיים, אתה אומר שהאיחוד תיקים הוא בעצם פוגע בסופו של דבר במהלך? איחוד תיקים יכול להיות מהרבה מאוד סיבות. הוא יכול להיות בגלל שהוא נדרש ראייתית, כלומר שיש השלכה ראייתית בין התיקים. והוא יכול להיות מסיבה נוספת, וזה למשל שנכון יותר לנהל כל העסק ביחד, גם אם אפשר לנהל בנפרד, כי למה לנהל שני משפטים אם יש עניינים קשורים, ונכון יותר לקבל הכרעה אחת, גם מבחינה של כספי ציבור אפילו, אבל גם מכל הבחינות הנוספות. ולכן אם זה, יש את האלמנט הראייתי, ויש את האלמנט הנכון יותר מבחינות נוספות שהן לא רק ראייתיות. כלומר, מבחינה ציבורית, למה כל כך ארוך וכל השאלות? לא רק ציבורית, גם משפטית. כלומר, אתה צריך לנהל תיק, ויש פרשות שנוגעות אחת בשנייה. אז נהל אותם ביחד, זה גם אותו בן אדם, לפעמים גם אם זה לא ממש אותה פרשה, אלא נקרא לזה, זה לא ממש פרשה אחת, אבל זה נושאים דומים, קרובים, משיקים, בדרך כלל נהוג, הרבה מאוד פעמים נהוג לעשות אותם יחד. אבל כמובן גם העניין הזה יש כללים, אבל לפעמים זה נדרש לגמרי, בגלל שאתה לא יכול לסיים טיפול בעניין אחד לפני שאתה רואה את התמונה השנייה בעניין אחר. אין ספק אבל שבמקרה הזה זה גורם להרבה מאוד עיכוב, ויש הרבה מאוד טענות נגד העניין הזה שזה מתעכב ונמשך כל כך הרבה זמן. קודם כל, אנחנו רואים שהדבר הזה נמשך הרבה מאוד זמן, ואי אפשר להגיד שזה לא נמשך הרבה מאוד זמן, כי זה נמשך הרבה מאוד זמן. עוד לפני שהתחיל פרשה 4,000, הדבר הזה הוא מאוד ארוך. אני לא אכנס כרגע לסיבות, אין ספק שהוא ארוך. מי שיגיד שזה קצר, אז יסתכלו עליו כמו שמסתכלים על חיה שטרם ראינו. זה לא קצר. אבל יכול להיות שזה נדרש. כלומר, ופרשה 4,000 עכשיו, אם נדרש איתי ביחד עם 1,200, אז אין מה לעשות. אבל אני אומר כאן, אבל וזה אבל גדול. תראו, אנחנו הלקוח, אנחנו הציבור. יושבת פה מדינה, בטרפת, אוקיי? יש ראש ממשלה תחת חקירה. הדבר הזה הוא עינוי דין. חקירות. תמיד אומרים על עינוי דין לנחשד ולנאשם. ודאי שבהיבט הזה יש עינוי דין. יכול להיות שלפעמים יש אנשים שנהנים מזה. כלומר, הם נהנים מהתחשבות ממשך הזמן, אבל עדיין יש להם עינוי דין. זה לא שאין פה עינוי דין. ודאי שיש עינוי דין לציבור. גם מונח הזה צריך לקחת בחשבון. עכשיו, יש כל כך הרבה מה להגיד. שעה שלמה אפשר, אני יכול להסביר למה זה בעיה לנהל תיק חקירה 3 שנים, אוקיי? מאלף סיבות, כמובן. הזמן של ראש הממשלה, הפניות הנפשית שלו, המוטיבציות שלו, אולי יש מי שיגיד, יש על זה גמרא מפורסמת, של למה לא חוקרים או מעמידים מלך הדין, אולי הוא יעשה כל מיני דברים, תעצם מזה. יש אלף סיבות, ולכן, ואני מגיע כאן תחילת האבל, זה נכון שלפעמים צריך לחבר תיקים ביחד, אבל אי אפשר להימנע מהשיקול הבא. כלומר, אם אתה נמצא בסיטואציה שאתה כבר יודע, נניח, מה קורה בפרשה 1,000 או 2,000, אז יכול להיות מאוד שאתה חייב כבר דין וחשבון לציבור. כלומר, זה לא, אי אפשר להגיד... במקרה הזה גם יש את העניין של הבחירות, שהבחירות הן אוטוטו באופק, והשאלה מתי זה יוגש, לא יוגש, יש לזה גם... נכון, על אחת כמה וכמה, כלומר, יש בחירות באופק, אבל גם בעניין הזה צריך לחשוב איך עושים את זה, כי אם אתה רק מודיע ולא נותן חומרים, אז זה בעיה מסוג אחד. אבל דבר אחד בטוח, הציבור זכאי לקבל דין וחשבון, אפילו ראשוני על הדבר הזה. כלומר, יגיד, יתכבדו ראשי המערכת ויגידו לציבור, תראו, יש תיק או אין תיק, או אנחנו לא יכולים להגיד, אבל לא, בוא נקרא לזה, המסך השען המטורף הזה שיש, אני חושב שהוא בעיה כשהוא מתמשך על פני 3 שנים, הוא בעיה עצומה. עכשיו שאלת ראיית ראש הממשלה ובנו, שעכשיו מצטרפים לעניין של עבירה פלילית בתיק 4,000, הם לא עובדי ציבור הרי, לא הראיה ולא הבן, זה מסתדר? קודם כל, מסכת העבירות פה, אני לא בטוח שהיא רק שוחד, יכולות להיות פה סדרת עבירות נוספות שהן לא מיוחדים לאנשי ציבור.
ב' להעמיד אדם שהוא לא עובד ציבור בעבירה של, שהיא עבירה של עובד ציבור, הדבר הזה אפשרי. הקונסטרוקציה הזאת קיימת, היא מעט יותר מסובכת. כן. אין ספק שנדרשות יותר ראיות, ולכיוון הזה, כלומר, לא מספיק שנברא עבירה, צריך שהם יהיו שותפים לעבירה, וכשנדברים על עבירת השוחד, למשל, יש דבר שנקרא שוחד הנאה, ויש תיווך לשוחד, יש אלף קונסטרוקציות. זה כמובן הרבה יותר קשה, אם כל אחד יכול לעשות את האימורים שלו, האם בסופו של דבר אנחנו נראה את ראש הממשלה, את רעייתו ואת בנו בכתב אישום אחד, כל אחד שיעשה את האימורים שלו, לי יש את שלי. בעצם העובדה שאתמול נוחי דנקנר קיבל, הוא ערער על עונשו, קיבל עונש כבד יותר, זה יכול אולי לרמוז משהו לכיוון ראש הממשלה, הרי הוא משתמש במסכת עורכי דין מאוד משומנת, שיודעים היטב את התפקיד, ובכל זאת עונשו הפך להיות כבד יותר. בגלל מעמדו, בגלל עוצמתו, עונשו כבד יותר. קודם כל זה, כמו שאתם שואלים פה, הרבה יותר משאלה אחת. למשל, השאלה עורכי הדין וכולי. אני היום סנגור בעצמי, ואני, תיקים מועברים לפעמים אחרי עורכי דין אחרים, כמו שקורה הרבה מאוד פעמים. כמו כל דבר בחיים, בעל מקצוע טוב, הוא מגדיר את הסיכויים שלך לקבל שירות טוב, ומי שיטען אחרת, אז שיקח בעל מקצוע רע ונראה אם הוא מוכן. אבל במקרה הזה השירות לא היה טוב. בסופו של דבר, כשאתה מסתכל במבחן התוצאה. מבחן התוצאה הוא מבחן, הוא לא המבחן היחיד. יכול להיות שהשירות היה טוב והתוצאה היא יכול להיות שבית המשפט בכוונה רצה להחמיר. או שלמרות ששירות טוב לפעמים אתה בא ועושה הכל נכון. זה כמו שאומרים המשפט הידוע מתחום אחר, הניתוח הצליח, חולה מת. אבל זה לא מצחיק, כי הרבה מאוד פעמים הניתוח מצליח, עושים הכל נכון, הכל זה, אבל החולה מת. אז זה יכול להיות כאן, וכאן יש כאן גורם אנושי, כלומר יושבים שופטים, הם מקבלים החלטה. יכול להיות, דרך אגב, שהוא קיבל תמורה מצוינת לכסף שלו, ויכול להיות שהם עשו כל מה שאפשר, ויכול להיות שאפילו מה שהם עשו היה אמור להספיק, וזה לא הספיק. הוא קיבל, הוא חטף מהעליון בגלל עוצמתו, בגלל שהוא היה איש כל כך חזק. זו המדיניות של העליון בדרך כלל? אני לא חושב שהוא חטף בגלל שהוא איש כל כך חזק. אני חושב שהמסר של משפט עליון הוא יותר, הוא חטף למרות שהוא איש מאוד חזק, ולא בגלל. אני לא חושב בוודאי שלא מבחינת העונש, אני מתעלם כרגע מעניין שזה עירור, כי יכול להיות שלאנשים אחרים היו מתערבים פחות מהר, וכאן צריך, אולי הוא נהנה מחזקת, ממבחן מוזג לא הפוך. אבל במשפט עליון יש מי שיאמר, כי יש גם, אפשר להגיד, נוגמאות הפכות לא מעטות, מעביר כאן איזשהו מסר בכלל לשוק ההון, שאומר, אתה עובר עבירות צווארון לבן בכלל, ועבירות של, נקרא לזה בעגה העממית, הרצת מניות, אתה תשלם את המחיר במידה ותרושה. אוקיי, זו האמירה של העליון, זה מה שאתה אומר. טוב, אני רוצה להודות לך, עורך דין אורי קורב, על הדברים האלה. תודה רבה. תודה, תודה לך. טוב, אנחנו הולכים לנושא הבא שלנו. אנחנו מארחים כאן שניים, ונאמר להם שלום קודם כל, ושבת שלום, מיקי אהרונסון, שלום, שלום, שבת שלום. שבת. ולצידך, דוקטור צ'אק פייליך, גם לך, אדוני, שלום ושבת שלום. טוב, נתחיל עם נתניהו שמדבר בדימונה, אוקיי? שאיך מכנים את זה אצלנו? המתקן לפיתוח משהו, נכון? ומשם מאיים בדרכו שלו, כן? מעביר מסר, בוא נגיד ככה, לאיראנים. זה בסדר או לא בסדר? תראה, להעביר מסר מאיים לאיראנים, מסר מרתיע לכשעצמו. הוא לא כל הזמן מעביר, אבל משם. זהו, אני חושב שזאת התבטאות אומללה מצידו של ראש הממשלה, בגלל המיקום. ישראל מנהלת מדיניות שנקראת מדיניות העמימות הגרעינית מזה עשורים. וזה כבר לא משנה מה שיש לנו, אין לנו, העולם משוכנע שישראל היא מדינה גרעינית. וזה מקור לעוצמה. עכשיו, לבוא ולפגוע במדיניות הזו... אבל למה זה פוגע? למה זה פוגע? משום שהמדיניות הזו בעצם לא באה כדי להסתיר שוב מה שיש או מה שאין, היא בעצם באה מטעמים אחרים, רוב האנשים לא מבינים את זה. זה קודם כל בגלל היחסים עם ארצות הברית, כי על פי החקיקה האמריקאית, מדינה שמודיעה על תוכנית גרעינית, מטילים עליה סנקציות גורפות מיד. זה כדי להפחית את הלחצים בעולם הערבי לפיתוח תוכניות נשק אצלם. וכדי לא לתת לאיראן, או להסיר מהאיראנים עוד צידור כדי לפתח תוכנית שלהם. והנה בא ראש הממשלה ו... זה לא בדיוק מה שהוא אמר, הוא אמר מי שמאיים עלינו בכליה מעמיד עצמו בסכנה דומה. זה מין מרומז כזה וזה עדיין נשאר עמום. צודקת 100%, השאלה איפה שולחים את הרמז.
אם הוא היה שולח את הרמז ממשרד ראש הממשלה או מכל מקום אחר, זאת הייתה לתפיסתי חלק ממדיניות הרתעה לגיטימית לחלוטין. עצם העובדה שהאמריקנים יצאו מההסכם, איפה זה מעמיד את ישראל לעניות דעתך? אני חושב, ואני חושב שרבים במערכת הביטחון מאמינים שהיציאה מההסכם הייתה טעות קשה. עכשיו, זה לא שההסכם הזה היה הסכם מושלם. הסכמים שמושגים באמצעות מסע ומתן, פשרות, הם אף פעם לא מושלמים. הסכם מושלם הוא בעצם לא הסכם, הוא תכתיב. עכשיו, בחיים צריך לבחור לא מה שאנחנו רוצים, אלא מה שאפשרי. ההסכם הביא למדינת ישראל כנראה 10 עד 15 שנות שקט, אם היו מכבדים אותו. עכשיו, אני מכיר מעט מקרים מאז שמדינת ישראל קמה, בסוגיות הביטחוניות, שהשגנו 10-15 שנות שקט. דווקא הישג די גדול. אוקיי, באים אנשים אחרים היום, הנשיא, ראש הממשלה, ואומרים, לא, זה לא מספיק לנו. אנחנו רוצים יותר, גם אני רוצה, אנחנו רוצים למסמר גם את הסוגיות האחרות, שישראל אז ביודעין ובכוונה נמנעה מלכליל אותם בהסכם, כגון נניח הטילים, כי אמרנו שמה שחשוב, מה שמכריע, זה האיום הקיומי הגרעיני. עכשיו, לבוא ולהגיד, אנחנו יוצאים מההסכם, אנחנו מטילים האיראנים סנקציות מחודשות, איזה סיבה יש לחשוב, הלוואי שכן, אבל איזה סיבה... אם שמעת אתמול את טראמפ, הוא נשמע מאוד מאוד מרוצה. הוא אומר, עשיתי מה שעשיתי, תראו את איראן שהייתה פעם מעצמה, תראו אותה היום, תראו לאן אני, כך אומר טראמפ, לאן אני הבאתי אותה. אני חושב שלנשיא יש בעיה בתפיסת המציאות, בעיה שחוזרת על עצמה פעם אחר פעם, והשאלה היא, האם יש איזה סיבה היום להאמין שהסנקציות היום, שהן הרבה פחות מקיפות מהסנקציות שהיו לפני ההסכם, ישיגו תוצאה יותר טובה. למה שאיראן תסכים לחזור למסע ומתן ובתנאים פחות טובים, כשארצות הברית היא זאת שהפרה את ההסכם? לכן אני מאמין היום שהמציאות הפרדוקסלית היא שכדי שיהיה הסכם יותר טוב מבחינתנו, ההסכם הזה יצטרך להיות במובן זה או אחר יותר טוב עבור האיראנים. וצריך לזכור שגם אצלם יש פוליטיקה פנימית, לא רק אצלנו. ואני עוד לא רואה איך מגיעים להסכם איתם. האלטרנטיבה זה תקיפה צבאית או אמריקאית או ישראלית, ואני לא בטוח לא שאמריקאים מוכנים ולא שאנחנו רוצים לעשות מהלך צבאי. ניקי, איפה זה מעמיד את הרוסים בתוך כל המהלך? נצרף את רוסיה למשוואה הזאת המסובכת, כן. אפשר להותיר אותה בחוץ. אי אפשר להותיר בחוץ. אני לא... אי אפשר. לא, לא. אי אפשר, אוקיי. זה מה שמזכיר לי שבקרוב יהיה דיון בין מעצמות מדינות המערב על סוריה, ורוסיה ואסד לא מוזמנים לדיון. בואו נראה איך הוא יסתכם. אני לא מסכימה עם כל מה שעמיתי אמר, למרות הלוגיקה הברורה, כי אני רואה את הכותרת שמופיעה עכשיו פה על המסך של מבינים רק כוח. פעם אמרו על מישהו שהוא מבין רק כוח, אני חושבת שהרוב מבינים בעיקר כוח. ולכן אני לא בטוחה שאת איראן צריך לשכנע לחזור למסע ומתן, או לכפות עליה, או לייצר תנאים, כדי שהיא תחזור למסע ומתן על הסכם שבוודאי ובוודאי יהיה יותר נוח לישראל. ההסכם הזה כמובן קשור לא רק לסוגיות שנוגעות לישראל, הרבה מעבר, ארצות הברית מובילה אותו. אז מה את אומרת, שהסנקציות הכלכליות שארצות הברית נוהגת בהן, זה כן הדרך הנכונה להוביל אותם למסע ומתן מחודש? אני אומרת שהסנקציות בוודאי מביאות את איראן לעמדה, לא, את איראן ומדינות אחרות, עכשיו גם על טורקיה הטילו סנקציות, לעמדה שבה היא צריכה להתחשב בדרישות האמריקאיות, הדרישות הישראליות, היא במצב לא נוח, באיראן יש אי שקט, יש הפגנות באיראן, יש הפגנות נגד הממשל, הפגנות שאומרות לה, תפסיקו להשקיע כסף במקומות אחרים, משקיע המון כסף בתימן, במלחמה בתימן, בסוריה. אבל הפגנות האלה קיימות המון זמן, והמשטר הזה שורד בסופו של דבר, שורד, אפילו שורד בעוצמה. נכון, קודם כל הייתה הקלה. אנחנו הולכים את ההפגנות האלה, זה נוח מאוד להגיד, הנה תראו איראן מתמוטטת, אבל זה לא קורה. אנחנו לא אומרים איראן מתמוטטת, אבל אנחנו אומרים איראן סופגת. איראן ומדינות אחרות סופגות את הסנקציות האלה ומאוד לא נוח להן איתן. וההתנהגות שלהן תיגזר גם מהלחצים שהסנקציות האלה יצרו לאוכלוסייה. איראן היא לא צפון קוריאה. ההפגנות באיראן נגד הממשל גוברות, הופכות להרבה יותר פתוחות, ויש דרישה איראנית מפורשת להשאיר את הכסף האיראני בבית. לא לדאוג לפלסטינים, לדאוג לאוכלוסייה באיראן. כמו בארצות הברית, זאת אומרת, זאת אותה דרישה. לא להשאיר את הכסף בבית, לא לדאוג לפלסטינים. פחות או יותר אותו דבר. אני חושבת שברוב המדינות בעולם... זה מה שעושה טראמפ בסופו של דבר. אני, בינתיים יש הרבה מאוד הצהרות בעיקר, כן. אבל
ברוב המדינות בעולם הדרישה של האוכלוסייה תהיה לשמור את הכסף. זה המדיניות של טראמפ. אחד לאחד זו המדיניות של טראמפ, לשמור את הכסף בבית, לא להוציא אותו החוצה. או שהוא אומר שהוא יסיט את הכסף שהוא מוציא במקומות מסוימים, להוציא אותו במקום אחר. זה ישנה גם את היחס לגבי מה שקורה בסוריה, כי בעצם סוריה כבר לקראת סוף הקרבות, לא ברור כל כך איפה רוסיה נמצאת שם, איפה איראן, את אומרת שאיראן רוצה לשמור את הכסף בבית, זה אומר שהם יסגו קצת אחורה גם מסוריה? זה שרוסיה נמצאת שם זה באופן מובהק, אני לא יודעת אם יש הרבה גורמים שיראו על כך, בטח לא האיראנים. אנחנו צריכים רק לזכור שזווית הראייה שלנו הרבה פעמים בתור ישראלים נוטה להיות מאוד מאוד מרכזית, במובן זה שאנחנו מרכז העולם. אנחנו כמובן צריכים לבחון את האינטרסים שלנו, אבל הנוכחות האיראנית בסוריה היא לא רק לגבי ישראל. האיראנים היו בסוריה עוד לפני תקופת האייתולות, והאינטרסים שלהם שם הרבה יותר נרחבים. זה הדרך לים התיכון, זה הדרך ללבנון, עיראק. אם יהיה אי שקט בסוריה, יהיה אי שקט בעוד מדינות שעשוי לזלוג גם לאיראן. הנוכחות האמריקאית והטורקית בסוריה זה גורם מאוד חשוב בין האיראנים. כל עוד הם שם, לאיראנים יש אינטרס ראשון במעלה להישאר שם. ואני מניחה שהיום הגישה היא לא להוציא את איראן מסוריה, אלא עד כמה אפשר להרחיק אותה מאיתנו. ורוסיה, סליחה, רוסיה יש לה איזושהי בעיה עם זה, או שהיא בסדר גמור עם זה שאיראן נמצאת שם, היא רוצה עכשיו לשנות את המאזן, או ש... הסטטוס קוו הזה בסדר מבחינתם? כל הגישה הרוסית לסוגיה האיראנית נבחנת תמיד בפריזמה של האינטרסים הרוסים. זאת אומרת, כמה זה פוגע ומקדם את האינטרס הרוסי, וככה גם כלפינו אגב. ההתנהגות שלנו, יכולת ההיזק שלנו לאינטרס הרוסי, תקבע עד כמה הרוסים יתחשבו בעמדה שלנו וינסו לפעול מול האיראנים כדי לקדם אותה. בוא נדבר, דוקטור פייליך, בבקשה, על טראמפ והמדיניות שלו כלפי הפלסטינים. עכשיו, אי העברת כספים לאונרה ודברים מהסוג הזה, זה אומר מה? זה הולך עד הסוף סוג כזה של מדיניות, או שזה סוג של הצהרות בלי שום דבר פרקטי בשורה התחתונה? אני חושב שיש דווקא דמיון רב בין המדיניות של טראמפ בנושא האיראני, כן. לבין מה שקורה היום בנושא הפלסטיני. טראמפ מטבעו, ואולי אם אפשר לומר שיש מאחורי זה חשיבה אסטרטגית, הוא בא לשבור. להרוס סדרי עולם. אין חשיבה להבנתי לגבי מה שקורה בשלב השני אחרי ששברנו. עכשיו, לפעמים טוב לשבור, כי לפעמים יש מוסכמות, כי לפעמים אולי אפשר להגיע להסכם יותר טוב, למרות שאני מטיל ספק. השאלה, האם יש חשיבה נוספת? תראו, אני חושב שהעברת השגרירות הייתה לכשעצמה דבר חיובי. לשבור את אונרה היום, או את הקונספט של אונרה... לישראל זה טוב שאונרה תשבר? לא. א', כי מי יחליף, כי מי ישלם... כי מישהו צריך לטפל שם בבעיה. אבל אני מסתכל על זה כרגע במובן יותר... אתה צודק 100% לגבי הבעיה המיידית. אני מסתכל בהקשר הרחב יותר של תהליך השלום, של הסיכוי להגיע להסדר. אז בינתיים ישראל זכתה לשתי סוכריות, אם אני יכול לקרוא לזה, מאוד גדולות, מצד ממשל טראמפ בנושא ירושלים, עכשיו בנושא הפלסטיני. וזה בסדר. וזה שיערערו את הפלסטינים בתחום הזה, זה בסדר. כי אלה שתי סוגיות הליבה של תהליך השלום. עכשיו, אבל צריך שני צדדים להסכם, אוקיי? שני צדדים לטנגו. איפה הוויתורים בצד הישראלי, או איפה הדרישה האמריקאית לוויתורים בצד הישראלי? יש דרישה כזאת, זה לא ברור. אז זה לא יש פעמים, יום אחד... אנחנו לא נגיע להסדר רק מזה שהפלסטינים ישלמו. כן. עכשיו, אם כל זה היה חלק מ... אבל זה דווקא טוב לישראל, אם הדרישות הן יותר עבור הפלסטינים ופחות עבור... אבל זה לא מביא אותנו להסכם. זה דברים נקודתיים. אם זה חלק מחבילה שהם נותנים, ומתדים שיתנו יותר, וגם אנחנו נותנים, אחרת לא יהיה הסכם. אבל סביר להניח שזה יגיע באיזשהו שלב, לא? זה בינתיים הגזר לישראלים המוקל יגיע גם בהמשך. יכול מאוד להיות, אבל בינתיים, נכון, אבל בינתיים קיבלנו את הגזרים בלי לשלם עליהם כלום. זאת אומרת, העניין של, שוב, העברת השגרירות יופי. אם היו נותנים את זה בתמורה לפשרה ישראלית, לוויתור שלנו במסע ומתן, זה היה עוד יותר, הרבה יותר אפקטיבי. הרי לא יבטלו את אונרה, נכון? בשורה התחתונה, בסדר, אז האמריקאים יעבירו כסף, לא יבטלו את אונרה. אני אגיד את זה בצורה קצת יותר בוטה. אין ויכוח היום על ההתנהלות הבעייתית של הארגון אונרה. אין ויכוח על הנצחת בעיית הפליטים, על המשמעויות שזה יוצר בשטח, ובעצם על הכפילות המוזרה הזו של סוכנות לפליטים של האום, וסוכנות לפליטים פלסטינים של האום. מה שמטריד אותי זה בדיוק מה שצ'אק אמר, שהיום, מה קורה ביום אחרי? זאת אומרת, עושים את הצעד הזה, הולכים לתקן, רעיון מצוין. מי יעביר את הכסף?
בסוף אונרא הקימה בעזה. בסוף יש שם אנשים שצריך לטפל. בסוף יש שם בתי ספר, מרפאות וכו'. אני רוצה להיות רגועה ולדעת שמישהו ישלם למורים שיפתחו את הכיתות כדי שהילדים יגיעו. אם מדינות ערב יעבירו לשם כסף... מה התסריט הגרוע ביותר? הכסף לא עובר, הכיתות לא נפתחות. התסריט הגרוע הוא שאם הרשות הפלסטינית היא באמת לא מתפקדת והיא מנותקת מעזה, איך בעצם הכסף יעבור, כמו שטראמפ אומר, נסית את זה, אולי נעביר ישירות למדינות. כן. הרי מה, ישלמו ישירות לחמאס? כן. זאת אומרת, זו אמירה שאין לה בסיס. אני לא אומרת שאין לה בסיס, אבל צריך לדאוג ליום שאחרי גם. מה קורה בשטח ביום שאחרי? הכסף הזה, במידה והוא לא עובר, הוא באמת יכול לגרום שם לתוהו ובוהו? הוא יכול לגרום למשבר. יש שם תוהו ובוהו, זאת אומרת, זה רק יכול להוסיף על התוהו ובוהו. תוהו ובוהו זה טרמינולוגיה... יש שם, תשמעי, המצב ההומני שם, ישראל אומרת את זה. ישראל אומרת שהמצב ההומני שם הוא מתחת... ולכן צריך לדאוג לחלופה. כן. מה שיקרה ביום שאחרי. טוב. תודה רבה לכם. תודה רבה לכולכם. תודה רבה שבאתם. אנחנו רוצים עכשיו לעבור לשרון עידן לגבי הרצח ש... רצח כפול בטירה, כן. רצח כפול בטירה. שלום שרון. כן, שלום לכם. זה בעצם קורה כאן ממש לפני לא הרבה שעות, לקראת השעה 11 בלילה, במרכז טירה, ממש בכניסה לעיר עצמה, אותה כיכר מפורסמת שכולנו מכירים, ובעצם רכב שנמצא כאן בחלק הזה של הכניסה לעיר, בתוכו יושבים שניים, האחד בן 20, מחמוד חג'אג' וגם ארוסתו שיושבת לצידו, כאשר אחד מכלי הרכב מתקרב אל הרכב ומטווח קצר מאוד בעצם יורה במספר כליים, אגב צריך לומר מספר כליים רב, היא למעשה נותרת בחיים עוד מספר דקות, מנסים לפנות אותה בית החולים מאיר בכפר סבא, אבל אחרי כמה דקות היא מתה מפצעיה, הוא נהרג במקום ונרצח. המשטרה בודקת היום גם את הקשר שלו לעולם העברייני והפלילי, המשטרה מכיר ראה אותו, אבל גם עכשיו צריך לומר, אחרי די הרבה שעות, עדיין לא ברור לחלוטין האם הרקע כאן הוא פלילי. להזכירכם, במהלך הלילה גם בג'סר א-זרקא, עוד גבר בן 34, נרצח גם כן מטווח קצר מיריות, הפעם בחצר ביתו. אפשר לראות עד עכשיו כאן בכניסה לטירה את הסימנים של המשטרה, שלמעשה סגרה את כל האזור הזה, שהוא אזור מרכזי מאוד, שמוקף גם בחומוסיות וגם במסעדות. הרבה מאוד ישראלים שמגיעים לכאן גם היום כדי לעשות קניות. ישראלים כמובן יהודים, גם ערבים שחיים כאן, וכולם צריך לומר די בהלם מהדבר הזה שקורה. אנחנו מדברים על 35, לא פחות מכך, נרצחים במגזר הערבי, כמעט 800 מקרי ירי, אגב, מתוך אותם 35, 9 נשים שמאבדות את חייהם בנסיבות האלה, והיום קריאות מהקצה אל הקצה להפסיק את הדבר הזה, לתעדף את המגזר, לפתוח כאן יותר תחנות משטרה. המשטרה, צריך לומר, אומרת בתגובה, לא רק שזה לא המצב, יש ירידה משמעותית בתקופה האחרונה של מקרים של רצח ובכלל ירי במגזר הערבי. מדברים על ירידה של 30% רק בשנה החולפת. לומר לכם שזה משכנע כאן את התושבים, התשובה היא חד משמעית, לא. כן, תודה לשרון. טוב, אנחנו עכשיו רוצים קצת להתעסק בעניינים הפוליטיים, אבל דיברנו עליהם הערב בזה, ונגיד שלום לשניים, קודם כל שלום לקרן ברק, ושלום לניר ברעם. ואולי נתחיל עם הנושא שהעסיק אותנו גם קודם לכן, הפרקליטות הודיעה אתמול, שככל הנראה, עד שיעברו התיקים מהמשטרה, זה ייקח לפחות כמה חודשים. קיצור, זה מוביל אותנו עד כבר שלב שהוא מאוד סמוך ל... לבחירות, העניין הזה של חקירות... שמי יודע מתי הבחירות? כן, המועדן שאמור להיות בנובמבר. נובמבר 19. כן, ואנחנו כבר מתקרבים למועד הזה. איך זה משפיע מבחינה... לא מתקרבים. לא, עד שמתקרבים מהבחינה הזאת שעד שהתיקים הגיעו לפרקליטות. לא, עכשיו, בדיוק, ההכרעה מתקרבת למועד הזה. אם תהיה שאלה בסוף. כן. איך זה משפיע עלינו מבחינה פוליטית? קודם כל משפיע על מבחינה פוליטית הרבה מאוד דברים עד אז. יש את חוק הגיוס שהוא בעצם הדבר הכי משמעותי, הרבה יותר מחקירות, לא חקירות. אנחנו תחת הנושא הזה של חקירות כל כך הרבה זמן, שאני חושבת, אותי הוא כבר התחיל לשעמם, אני מניחה שהרבה מאוד מהציבור הוא גם כבר משעמם ומתיש, וכבר אין סבלנות לשמוע עליו. מה שכן עומד לפתחו, שזה באמצע אוקטובר, חוזרת הכנסת בעצם מפגרת קיץ, שזה הפגרה ארוכה, ואז בעצם מה שמגיע על סדר היום, דבר ראשון, זה חוק הגיוס. וחוק הגיוס
הוא בעצם הדבר הרותח שנמצא, שלפיו יוכרעו האם יהיו בחירות או לא יהיו בחירות, לא שום דבר אחר מעבר. גם זה לא סוג של מי יודע מה רותח, בואו נודה על האמת, חוק הגיוס הזה. חייבים אבל להכריע. הוא מתגלגל לו שם. הלוואי וזה יישאר וזה לא יהיה רותח, אבל אם האיומים של אגודה ושל ליצמן יתממשו, אז יש פה בעיה. קודם כל לגבי... גם לא, כי בתוך חרדים יש... כי החרדים אומרים שהעלייה, ואלה נגד, ואפשר לסדר שם, אין שם בעיה ממשית, אין בעיית אמת שם. אני אשמח מאוד לשמוע שזה תכף. אני רוצה להגיד משהו, לגבי מה שנאמר כאן, החקירות השחיתות שהן משעממות, גם מלחמת העולם הראשונה זה כבר נושא משעמם, עדיין לומדים את זה כי זה חשוב. כמה שנים אפשר מלחמת העולם הראשונה? השחיתות היא בעייתית. לא, אני אומר, חקירות השחיתות אמרת. גם בסופו של דבר שנשמעת לגבי המשטרה, אני חושב שמה שקרה עם ההמלצות האחרונות לגבי ההדלפות לגבי יאיר ושרה, הם דעתי ברמת שעוריה. אני לא מאמין לעולם שיאשימו את יאיר בשום שוחד, אין שום שוחד ליאיר. ואפילו אם הדליפו את זה מצד נתניהו, עצם זה שהמשטרה נכנסה למקום הזה שפיקח לא היה נכנס אליו, זה לדעתי מגוחך. מי לדעתי אגב תיק וואלה, מה שאני רואה, זה כן תיק חמור, יש פה סיפור, וזה שנתניהו ראש הממשלה, לא על שרה ולא על הבן שלו, ולא על הכלבה שלו ולא על סבתא שלו, ואני חושב שזה מתלק חלק מהתחושה הציבורית, שהחקירה הזאת עכשיו, לגבי הקטע הפוליטי, אני חושב שבשביל, אני אדבר מצד האופוזיציה. אוקיי. שהאופוזיציה טוב שהבחירות יהיו מאוחר ככל האפשר. תכף נגיע לזה, אבל בואו נדבר על הצניעות של נתניהו. בסך הכל 40 מנדטים, הוא לא רוצה יותר. הוא לא יקבל 40 מנדטים. תראה, אני אגיד לך ככה. בוודאי שהוא רוצה יותר. אני אגיד לך ככה, אני אגיד לך מה הבעיה בין בחקירות. תראה, שמעת ערוץ. הבעיה בחקירות. כולנו רוצים יותר, גם אני רוצה. גם בגלל, תראה, נתניהו תמיד היה ראש הממשלה מפלג ומסכסך, וזאת הבעיה העיקרית שלו. אתה לא צריך להגיב לכל משפט שאני אומר, בזמן שאני אומר, תגיב אחר כך. לא, זה בסדר. ואני אגיב גם אחר כך. ותמיד הוא היה כזה. החקירות וההסתבכות שלו מול כל מה שנקרא האליטות המשפטיות וכולי, הביאו אותו לנקודה, אותו ואת ממשלתו, הנקודה שמבחינת חברה הישראלית, מה שנתניהו עושה זה דבר בלתי נסלח, של פילוג ושיסוי. תראה, מירי רגב אומרת, בהפגנה, הפגנת הלאום, השמאל חבר לערבים. ערבים ישראלים, אזרחי ישראל, השמאל חבר לערבים. משפט שבגרמניה היה נאמר, עכשיו כולם היו קופצים. ולכן הדבר המסוכן בנתניהו, שאגב לא היה לגמרי בקדנציה הקודמת, זה שהוא הפך להיות ראש ממשלה של פילוג ושיסוי ושל הרס החברה הישראלית, ולכן צריך להדיח אותו. כן, אבל כן, יש לו גם הצלחות. כן, אבל זה כן יכול להוביל 40 מנדטים. בדיוק כמו שאמרת. אני אגיד, אני חושבת... כן. כאילו צריך להדיח אותו, אומר את זה איש מובן, לא, הציבור, ובסופו של דבר, אמרת, לכן צריך, כזה מה שאמרת. להחליף אותו. ראש הממשלה. זה בסדר להגיד להחליף אותו, זאת אומרת, זה... גם ראש הממשלה, וגם הליכוד, אולי חוקי לגמרי. הציבור בסוף נבחרים על ידי העם. נכון, העם מחליף. גם כמות המנדטים הנוכחית, שהיא גדולה מאוד, וגם כמות המנדטים העתידית בעזרת השם תהיה כנראה גדולה מאוד, אין לו לדעת למה, היעד 40, הוא גם יכל לשים יעד 50, וגם זה בסדר, כי כשאתה מסתובב ברחבי הארץ... מה? ריאלי? לא, זה... קודם כל, אתה מסתובב ברחבי הארץ, אתה מרגיש... זה תכונה של פוליטיקאים. אנחנו הרי בסוף פוליטיקאים מפלגות דמוקרטיות. התפקיד שלנו, וזה מה שאנחנו עושים יום-יום, להבדיל מה שהציבור חושב, זה פשוט מסתובב ברחבי הארץ, בכנסים, בסניפים. זה עבודה מפרכת, ואתה מרגיש את הציבור. בסביבה שאתם רוצים להסתובב. בסביבה שאתם רוצים להסתובב, לא בטוח. לא נכון. אתה מסתובב גם באירועים פומביים, וגם בחתונות. זאת אומרת, גם הדברים האלה, לא כולם מתפקדים. לא כולם מתפקדי. כולם תומכי הממשלה הזאת. כן. לא כולם. עוד פעם, אנשים שאנחנו פוגשים, אתה מרגיש מהעם... יכול להיות שמחכה לכם... יכול להיות שמחכה הפתעה גדולה מאוד בבחירות, את יודעת? יכול להיות שמחכה הפתעה גדולה מאוד. יכול להיות שהתחושה הפעם, להבדיל מהפעמים הקודמות שבהם הייתה הפתעת הבחירות, התחושה הפעם היא הפוכה. התחושה הפעם שבאמת יש אהדה מאוד מאוד גדולה לממשלה הזאת. אתה יודע מה זה מזכיר לי? אני אתן לך, אבל אתה יודע מה זה מזכיר לי? שנתניהו אומר, אין... נתניהו, הוא מייצר איזושהי תחושה של אף אחד מלבדו. התקשורת גם היה... כיוון שאני לא פוליטיקאי ולא מפלגתי, אז אני לא אגיד את המשפטים הרגילים של פוליטיקאי. נתניהו כראש הממשלה, לשיטתו, יש גם הצלחות. לשיטתו, הוא הצליח להוכיח... אין ספק בזה. כן? הוא הצליח להוכיח שהלחץ הבינלאומי על ישראל והבידוד שהשמאל הבטיח לא קרה. בכלכלה הישראלית, במדדים האובייקטיביים, לא המדדים שלי חשובים, יש הצלחות, ואפילו יש תיירות גדולה לישראל. זאת אומרת, יש לו הצלחות מסוימות. אני לא יודע מה הביא אותו בשנים האחרונות, מהערבים נוערים לקלפי, להפוך לראש הממשלה
הכי מסיתן שהיה בהיסטוריה החדשה של ישראל. יודע מה קרה לו. ואני אגיד לך... אולי החקירות. משם, גדלתי גם החקירות, משם, ואגב, זה גורם לסרב, כמו מרגב וכולי, לדבר כמו שדיברו במשטרים פשיסטיים ואחרים. עכשיו תקשיב, והדבר העיקרי שלדעתי בגלל זה, יש עייפות ציבורית. רגע, אז אני רוצה לתת לקרן להגיב ל... זה, אבל לא סיימת המשפט. תגיד, תודה. אני אומר, מזה יש עייפות ציבורית, שם תמונה הסכנה לליכוד, מה שהאופוזיציה צריכה להציב בול זה, לא לילל כל הזמן רק לנתניהו, להציב אלטרנטיב וחובק את כל הישראלית. שהיא לא עושה. ראשית, לא עושה, שזה חלק, כן. ראשית, האופוזיציה איננה מתפקדת כאופוזיציה, אני חיה את הפוליטיקה הישראלית כל כך הרבה שנים, אופוזיציה כל כך חלשה מבחינה אופוזיציונית לא הייתה מעולם במדינת ישראל. זאת אומרת, אין בכלל פעילות אופוזיציונית. למה? אפילו, למה? מה הסיבה? למה אופוזיציה? זה נהיה של בני אדם, זה בסוף בני אדם. כי לכאורה יאיר לפיד מתעצם. הוא אופוזיציה יאיר לפיד? שהליכוד היה... קודם כל יאיר לפיד... לא, התפדקת בזה. יאיר לפיד הוא מפלגה של אנשים ממונים. הם לא פוליטיקאים בעצמם. זאת אומרת, הם לא נבחרי ציבור בעצמם. אם מדבר על 40 מנדטים, הסקרים נותנים לו איזה חבילה גדולה. כשהליכוד היה באופוזיציה, אני מזכירה לכם, העברנו חוקים מאוד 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 משמעותיים, גם כחברי אופוזיציה, היו אולי 12 חברי אופוזיציה מהליכוד, והעברנו דברים מאוד מאוד גדולים, כי כשאתה רוצה להיות אופוזיציה לוחם, וכשאתה נבחר בבחירות דמוקרטיות פנים מפלגתיות, אתה באמת מנהיג קטן של ציבור, אתה כל אחד ואחד מחברי הכנסת והשרים הוא מנהיג, וכך הוא מייצר אופוזיציה. יאיר לפיד הוא לא אופוזיציה, כי חברי הכנסת שלו הם ממונים כמו סמנכלים במפעל, הם בכלל לא פוליטיקאים, הוא בכלל לא נמצא בארץ. ולכן אין עכשיו אופוזיציה, ודבר נוסף, אין באמת שום איום על ראש הממשלה, לא מחוץ למפלגה וגם לא בתוך הליכוד, גם אצלנו בתוך הליכוד באמת אף אחד לא קורא תיגר, כי זה חלק מה-DNA של המפלגה, לתת כוח למנהיג ולראות אותו עולה מעלה מעלה, וזה גם הוכיח את עצמו, כי אנחנו בסך הכל עולים ועולים במנדטים, וגם מחוץ למפלגה אף אחד אפילו לא מגרד את הציפורן של משהו שיכול להיות אלטרנטיבה למפלגה, והתקשורת מחזקת את זה, היא מסקרת רק את נתניהו, היא לא מסקרת עוד דברים. בואו קצת נוריד גובה התלהבות. אני חושב שאגב, אחת האג'נדות הגדולות של האופוזיציה הבחירות הבאות תהיה להחזיר את, לא יודע אם להחזיר, אבל לגרום להחלמה בחברה הישראלית אחרי כמה שנים של שיסוי ושנאה. ושנייה רגע. וכי באמת אפשר, יש לי משפט, לא יודע מה קרה לכם היום. מה עשיתם אתמול בערב? אז אחרי שנים של שיסוי והתלהמות ושנאה, ורוב האזרחים מכל השבטים, מכל המפלגות רוצים את זה. ולדעתי, מה שחסר כרגע, זה מנהיג שיעשה מזה משהו, כי אין לו שמאל בפוזיציה. אז הוא צודק נתניהו. ברור שהוא צודק. אין מנהיג. צריך להגיד את האמת, אין מנהיג כזה כרגע, אבל יכול להיות שיהיה. ומה שצריך להיות זה גם להציג חזון, חווה כל החברה, אי אפשר להמשיך לדבר. אתה מזהה כזה מנהיג? בשנות ה-90. לא, אני שואל ברצינות, אתה מזהה כזה מנהיג? אני לא רוצה להסתבך במקום הזה, אבל אגיד לך את האמת. אני חושב שכמו שזה נראה עכשיו, וכמה שזה קשה להגיד את זה, אבל לדעתי יש סיכוי מאוד סביר שברק... איך נהיה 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 מן שאו במדינה הזאת? ברק היה ראש הממשלה הכי כושל שהיה במדינת ישראל עבר. זה כל אחד אחד אמר. גם נתניהו הייתה תקופה. נתניהו היה והוא חזר. חברים, בואו נעבור עכשיו את הכל. לדעתי יותר ויותר אנשים במחנה שמתגיד נתניהו מבינים שכש... תשמע, אני אגיד לך, שאנשים רגילים, אתה מדבר איתם, אומרים לך, תגיד, לא משנה, בוא לא נזלזל לפחדים שאנשים בציבור. אומרים לך, תגיד, אם מישהו יתקשר בשעה של בוקר ותהיה מלחמה, אני לא רוצה שגבי יענה לטלפון וגם לא יאיר לפיד. זה מה שאנשים מרגישים. יכול להיות שמה שהשמאל צריך להציב, הוא תמיד ניצח ככה, זה מישהו שאנשים סומכים עליו, וברק, לפחות בכובד המשקל הוא כזה. עכשיו, מאוד קשה להגיד את זה, כי כל מה שעשית זה להתנגד לברק, לראות לו כל החיים שלי. טוב. אליאור עזריה, בראיון איתו שהתפרסם היום, אומר שהוא לא מביע חרטה. שהוא מופתע אין בזה, כן? כן. אני לא אגיד על זה הרבה. תראה, זה... אליאור עזריה פחות מעניין אישית, וכל הדברים שהוא אומר, אני חושב שמה שהיה מעורר חלחלה בסיפור של אליאור עזריה ומזעזע באמת, מהרגע שנתניהו התקשר להורים שלו וכל הסיפור שהיה שם, זה שמישהו שפעל בניגוד לכל הנורמות בצהל, או הנורמות שצהל מבקש להגיד שהוא עושה אותם, זכה לכזה חיבוק בימין הישראלי של פוליטיקאים ואנשים רגילים. לדעתי, מה שקרה עם אליאור עזריה, בגדול, זה הראה תמונה מזעזעת של החברה הישראלית, באדישות שלה, למה שאנחנו צריכים, איך שאנחנו צריכים להתנהג כחברה, גם כחברה כובשת אגב. אני חושב שאליאור עזריה, הדברים שהוא אומר הם פחות מעניינים, שיגיד מה שהוא רוצה. זה שנתניהו מתקשר להורים של חייל שהרג מחבל אפילו, הרג מחבל, שלא סיכן אותו ולא סיכן אף אחד מטווח אפס, זה כאילו, זה בדיוק כמו שלאימוביץ' אמר, זה כאילו המקום שבו החברה הישראלית מושחתת לגמרי. אז זה שהוא הופך להיות סוג של גיבור, קרן.
אני, קודם כל, צר לי על הרעיון, זאת אומרת, אם אני הייתי היועצת של לאור עזריה, אני בוודאי שלא הייתי מייעצת לו ללכת לרעיון מהסוג הזה. אני חושבת שלאור עזריה עשה מה שעשה, המעשה שלו לטוב ולרע, פילג את החברה הישראלית. לא, אתה אומר, לא, זה לרע. המעשה שלו פילג את החברה הישראלית. ולי מאוד מאוד קשה לשפוט אנשים כשהם בשדה הקרב, ותחת יום מאוד מאוד קשה לי. אני מקבלת את הכרעת בית המשפט בנושא הזה, ואני חושבת שכל מה שהוא מקבל עכשיו מרגע זה, זה יצאות החיתופל של יועצים, שהאינטרסים שלהם שונים לחלוטין ממה שלא היו אמורים להיות. הוא היה אמור להמשיך בחייו, ללכת לדרכו, לעזוב את הדברים האלה בצד, וכל הסיפור הזה שהוא ממשיך ומתראיין, בעיניי זה פשוט עצה של יועצים שחושבים על עצמם ופחות עליו, וצר לי על זה. הסיפור פה לא עזריה, הסיפור פה זה התגובה לעזריה בימין, שלדעתי בשנות ה-80 היית רואה המון כוחות בימין שהיו עומדים נגדו, ובאופן מאוד תקיף. קרה פה משהו בחברה הישראלית ביחס לערבים ובאדישות לחיי אפילו מחבלים, שהוא מאוד מסוכן. אין אדישות לחיי מחבלים, פשוט לא רוצים... אני רוצה להודות לשניכם. רוצים להרוג. טוב, אתה נורא רוצה להגיד, דוקטור איציק ספורטה, קודם כל שלום, מה שלומך? הכל בסדר. טוב, תגיד איזה מילה בכל זאת על מה ששמעת. אני רואה שמאוד רצית להגיד משהו. תשמע, זה נראה לי ממש... באת לדבר על דברים אחרים, בסדר. לא, באתי לדבר על דברים אחרים, אבל הנושא הזה של מה שאמרת, שדה הקרב, זה לא שדה קרב, תסלחו לי. אני יודע מה זה שדה קרב, זה לא שדה קרב. זה שדה קרב. ובאים 11 דקות אחרי שנגמר, אני יודע מה זה שדה קרב. אני יודע שזה שדה קרב, גם אני יודע מה זה שדה קרב. ספרים לכם את הסיפור של שדה קרב, אבל זה דברים... גם אני הייתי חילניקית בצבא, וזה שדה קרב. יש דברים שהם לא שדה קרב, והופכים שדה קרב מכל שתי אבנים שזורקים על מי שהופכים זה שדה קרב. זה לא שדה קרב. צריך להבין את הדברים האלה ולהגיד את הכל, אבל אנחנו אחרי. אני לא נכנס לפסיכולוגיה של הבן אדם. אנחנו אחרי, אבל אי אפשר כל מה לתרץ ולעשות כל מיני סיפורים. יש שדה קרב ויש אין שדה קרב. זה לא היה שדה קרב. בטח שהוא לא היה בתחילת האירוע. אם זה היה בתחילת האירוע, זה סיפור אחר. אז זה כן היה שדה קרב. טוב, אבל זה... אני עכשיו אסע לכם, אני אגיד, היה שדה קרב לפני שבועיים. איציק, זה כבר... אז עכשיו אני רואה במישהו, מה תגידי לי? איציק, זה כבר נדון בבית המשפט כל העניין. לא, זה לא נדון בבית המשפט. אמרתי שהוא נשפט ואמרתי שהוא קיבל את עונשו. אני בטח לא עומדת מאחורי. איזה עונש? בוא נעבור. עונש, קיבל עונש. אני הייתי, את יודעת. שנת הלימודים. מה אמורים בעצם ליצור... בוא ננשום. לא, לא. צריכים לפתח את היצירתיות, זה קורה אצלנו? תשמעו, אני, את יודע, נוהגים לדבר היום על בתי ספר, על הלאומנות והדתה וכו', שזה קיים, וזה קיים מאוד, אבל אני גם לפני 50 שנה הייתה לאומיות כזאת, זה, ומה שניסו לגדל בתי ספר, זה אנשים קונפורמים, לשרת שני שלטונות. את השלטון הישראלי, זאת אומרת להיות לאומיים וקונפורמים לשלטון, כל שלטון שהוא, ולשרת הכלכלה. פרודוקטיביזציה. זהו, לשרת הכלכלה. דרך אגב, כל האפליה נגד מזרחים באה מתוך הטיעון של פרודוקטיביזציה. צריך שיהיה פועלים, לא כולם יכולים בדרכי דין, אז יאללה, בוא נשלח אותם בתי ספר מקצועיים. זה היה היסטורית בישראל. היום זה מקבל גוונים אחרים. עכשיו, השאלה באמת, זה התפקיד של מערכת החינוך, לייצר אזרחים קונפורמים לשלטון, ואזרחים קונפורמים למערכת הקפיטליסטית או לכל מערכת כלכלית אחרת. אבל על מה אתה מדבר? אוקיי. אז אני אומר, איך מייצרת את מה שאתה אומר שמייצרת? סכל, אם מייצרת, סכל, אם עד יום אתה רואה למורים, אין חופש דיבור גדול מדי. כן. יש חשש מאוד גדול. מכניסים לטוב, קצת תורת ישראל, קצת זה, קצת קחצן, קצת זה, קצת זה, אתה יודע, כל מיני דברים, אבל בצורה מאוד מאוד, מאוד מאוד מסוימת. אחרי זה כל הזמן מדברים, איזה הם לא יתרימו לכלכלה, הם לא ירוויחו כסף, צריך ללמוד רק מחשבים. מכולם מלמדים מחשבים, אתם יודעים מה אין לנו, אין לנו דנה של טומטמים, של אהבלים, של אנשים שלא מבינים כלום מכלום. לא מפתחים, והחוכמה הגדולה היא שגם מבחינה כלכלית וגם... מה כן היה צריך לפתח? סיכני, מה שצריך, בעצם היה פעם, סמי חיזק כתב ב-74 איזה מאמר נגד חינוך לערכים. כיוון שאת לא יודעת איזה אחים חנך, האחים שלי זה לא שלך, זה לא שלו, זה לא זה. מה שאנחנו צריכים זה שאנשים יהיו פתוחים, הם יהיו משכילים, הם ידעו להשכיל את עצמם לאורך השנים. זה כמו הבעיה שלא תמיד אחדות זה הדבר הכי טוב שיש. אולי דווקא ניגוד דעות הוא הדבר הטוב. ריבוי דעות, ריבוי דעות, והשכלה רחבה כמה שיותר. כי מה שקורה עם אנשים, אני אומר, אני מלמד תואר שני מנהל עסקים, אנשים נהדרים. אנשים מאוד, אבל לא משכילים בכלל. חלקם הגדול לא משכיל. הם יודעים את המקצוע שלהם ותו לא. אבל מה הם לא יודעים? אז באמת? זה דבר... הם לא מבינים את המערכת הפוליטית אפילו. הם לא יכולים... הם מבינים בצורה שלהם. למה? כי זה לא מעניין אותם? מעניין אותם מה שהם לומדים וזהו? או שלא לימדו אותם? כי מגיל מאוד קטן יש פה התמחות. וההתמחות היא בגלל הרצון להצליח בכלכלה. אז אומרים, אתה צריך לעשות א' ב' ג' בשביל להצליח בכלכלה. בשביל לפתח את הכלכלה. והמעסיקים אומרים, והצבא אומר, וכולם, כאילו, המערכת החינוך, חברת כוח אדם של איזה מישהו.
במקום להבין שככל שהאזרח כאזרח, והתלמיד כתלמיד, והתלמידה כתלמידה, בכל מקום, מפתחים את עצמם, מפתחים את הכישורים שלהם, מפתחים את היכולת שלהם גם לנתח מה שנאמר פה פוליטית, ולשפוט אותו, נכון, זה סקרנות וכל הדברים האלה. עכשיו, אנחנו תמיד מדברים על שוויון, וזה שזה נושא מאוד חשוב, כי אם אין שוויון, אז שום דבר כזה לא יעבוד. ואני חושב שאנחנו יותר ויותר נתקעים בצרכים של השלטונות, השלטון הפוליטי והשלטון הכלכלי, אם נקרא לו ככה. אבל יש גם בעניין של הלקוח כאן. לא ברור מה בדיוק רוצים היום. הלקוח זה התלמידים וההורים. יש. התלמידים וההורים. הם חושבים, כן, למה לא? כי הם חושבים היום אחרת. הם רוצים ללמוד דברים פרקטיים, רוצים לדעת מה יהיה כשאני אגמור את בית הספר, שאני יודע את מה שצריך לדעת, שאני אדע לאן ללכת בחיים. כן, אבל בוא נגלה לך סוד. אתה יודע מה יהיה, ילד נכנס עכשיו כיתה א', אתה יודע מה יהיה כשהוא יהיה בן 18? לא, אתה יודע מה יהיה כשהוא יהיה בן 18, אתה יודע איך הטכנולוגיה תתפתח, אתה יודע איך החברה תתפתח, אתה לא יודע. מה שאתה צריך... אבל הילד ביוד ויוד א' ויוד ב' יודע טוב מאוד. גם לא יודע, כי בעוד 5 שנים, בעוד 5 שנים... תשמע, הטכנולוגיה היא קופצת. אבל אני חייבת לשאול אותך, הדיבורים האלה קיימים עוד מאה שאני הייתי גם בבית ספר, וזה כבר ממש מזמן. זה משהו שאנחנו מדברים עליו שוב ושוב, הפיתוח היצירתיות, ושצריך לתת לילד ללכת בדרכים שלו, זה לא תופס, עובדה שזה לא תופס. הבעיה צריך להבין עוד דבר, שלימוד, הפכו את הכל למין איזה, כמו שהוא אמר לקוח, לשרת את הלקוח, לא, הילד זה לא לקוח. הילד זה אדם... הילד לא מבין את זה. רגע, זה השם המשחק. לימוד זה לא אנשים. אני מכיר אנשים שרוצים להתאמן בכדורגל או בכדורסל. זאת אומרת, כמה פעמים הם זורקים לסל? 1,000 פעמים בשביל להיות שחקני כדורסל טובים. למה ללמוד ספרות או ללמוד מתמטיקה או ללמוד היסטוריה? זה פאן. מי קבע שזה פאן? הפאנו בתהליך הלמידה, הפאנו בהבנה של אחרי זה אנחנו מבינים דברים. ברגע שהפכו את זה ללקוח, הפכו את זה למי אנחנו נשרת אותם כדי שיהיו שמחים בזה. הם רוצים. אני באתי מנקודת מבט שלהם. מי זה הם? הם התלמידים, הם רוצים ללמוד היום מחשבים, זה מה שהם רוצים ללמוד היום. שילמדו מחשבים, לא התלמידים שאני מכירה. שילמדו מחשבים, שילמדו כל דבר שילמדו. הם יכולים ללמד אותם. אבל גם שילמדו את הדברים מסביב. שילמדו איך יתעטפו על מחשבים, שלא יתפסו למיתוסים שכל מיני אנשים מספרים להם. או שפשוט יבריזו מבית ספר מלא, ואיך דברים אחרים, הלאה. כן, אבל אני חושב... זה השתה. של החשיבות של הלימוד לכשעצמו. דווקא פה, אני מסתכל דווקא על החרדים, אומרים, אנחנו לומדים, לומדים, אני אומר, קוב, גם אני כל החיים שלי לומד. למה שנכנס ללימוד כזה דבר שהוא, אם הוא לא מענה, אז הוא לא שווה, ואם הוא לא נותן לי איזו תוצאה של הכנסה כספית, הוא לא שווה. כי זה חלק מהאנושיות שלנו, צריך להבין. אם אנחנו לא לומדים ולא מתפתחים ולא יכולים לשפוט מה שקורה סביבנו בצורה כזאת או אחרת, בצורה ביקורתית, איך שקוראים לזה, בצורה יצירתית, בעצם אנחנו מדברים משהו אנחנו נדים מין בובות כאלה, אלפות של כל מיני מערכות. העניין הזה עוד לא פוצח, כולם מסכימים, אבל איך לפצח? לא, לא. ותודה רבה על שבאתם להיות איתנו. טוב, כתבה מעניינת יש היום בערב. כן, כן, חשיפה שלנו. שנה טובה לכולם. שנה טובה. שנה טובה. אני לא יודע, בסדרת התוכנית השאלה אם צריך להגיד שנה טובה. התשובה, השורה התחתונה לא נמצאה, אבל נגיד לכם שנה טובה בכל זאת. הוא החליט שעכשיו צריך להגיד. לא, מצוין. אוקיי. טוב, חדשות השבוע. כן, חשיפה. היום בערב, חשיפה של אמיר שלום, שבעצם הולך ומדבר עם אחיו של... האח של אלי כהן. של אלי כהן. שמסתבר שהיה מאוד מעורב והרבה מאוד מהדברים. בוא נראה קטע מהכתבה. ואז נדבר עם אמיר מיד. מתברר שעד הרגע האחרון מוריס פעל לפי צו מצפונו וניסה לעצור את אלי מלחזור לדמשק. ספק, אם הממונים אז ידעו מה הוא עושה. אני מדבר עם אשתו מדי פעם עם נדיה, ובאחד השיחות, אולי לא פעם, אפילו יותר מפעם אחת, היא הזכירה את זה שמוריס בא לאלי, לבית שלהם, בפעם האחרונה שאלי היה פה, והם דיברו בבית, בחדר סגור, והיא שמעה גם צעקות בחדר הזה. היא לא יכולה להגיד לי על מה דיברו ולא דיברו, אבל לי ברור, מאחר ומוריס בעצמו אמר לי שהוא דיבר עם אלי, ואלי אמר לו, אני יותר בטוח ממך שם מאשר אתה פה. מוריס, מספר לך על המפגש שלו עם אלי האחרון? כן, שהוא היה טעון, ובהרגשה שלו הוא הרגיש שהאיש לא כתמול שלשום. ומה הוא עשה עם זה, מוריס? מה הוא יכול היה לעשות? אתה צריך להבין, האיש היה חייל אילם. זו הייתה צריכה להיות תוכנית מילות לפי הרגשתו הוא. אם הוא יראה ששם מאיזה שמועה או מאיזה ידע שעלול ללכת לתפס, היה צריך להשתמש בתוכנית המילות. לא, תוכנית המילות שלו האיש. גם מה שידוע לי,
לא הייתה תוכנית מילות בכלל. אמיר, מה שלום, חדשות השבוע, החשיפה שלך, ספר ככה בקיצור את הסיפור של הדבר. תראה, אנחנו כולם מכירים את אלי כהן. כן. אנחנו מכירים את הפרשה הזאת. אבל לצד אלי כהן היה את אח שלו, מוריס. מוריס גם עבד בקהילת המודיעין, צריך לומר. הוא למעשה היה זה שמקבל את התשדורות מאלי. ובשלב מסוים הוא חשד שזה אח שלו, אנחנו מראים בכתבה איך הוא מגלה, אבל מה שאנחנו מביאים בכתבה, וזה בפעם הראשונה מתפרסם, מוריס היה איש המערכת. כל השנים הוא היה איש המערכת, הוא לא יצא נגד המוסד. לפני מותו הוא פוגש את העיתונאי אבי יעקובוביץ' וממש משאיר לו צבא, הוא ממש יושב לו, מסע של כמה עשרות שנים יושב לו ככה על הלב והוא פותח. הוא פותח את הלב ומדבר ומעביר ביקורת חסרת תקדים על המוסד. מוריס אומר שהשתמשו באלי יותר מדי. עכשיו יותר מזה, אנחנו מצאנו תימוכין לדברים שהוא אומר בטלוויזיה הסורית, רעיון שבמקרה נתן מי שהיה בזמנו חבר מפלגת הבאת בשנות ה-60, באמצע שנות ה-60 בסוריה, לימים הוא היה שר ההסברה, והוא מתראיין לערוץ הסורי ומספר אחד לאחד ב-2018 את מה שמוריס כל השנים התריע בפניו, על כך שמשתמשים באלי וכך חושפים אותו. דוגמה, היו משדרים מהר מדי את הידיעות שלו עוד לפני שהן שודרו בסוריה. ואותו סר סורי... מה, זה נשמע כמעט א' ב' של ארגון... לחלוטין. ממש גרמו לזה שיחשף. זה מצביע על, אני לא רוצה להגיד, על, יכול להיות שהייתה פה, היו פה טעויות בהפעלה, היו פה, המידע הזה התפזר בין יותר מדי אנשים, לא, לא ברור. אבל מה שאנחנו מציירים, אנחנו מציירים שני דברים. קודם כל, מעלים או מחזקים את אחת ההשערות מדוע אלי כהן נתפס, שזה באמת היה שימוש יתר. והשנייה אנחנו מציירים, וזה עניין אישי, את המסע הטרגי של הדמות הזאת. כי תחשבו מה יושב לו על הכתפיים. כולם דיברו על אלי כהן כל השנים, אבל לא דיברו על מוריס. מוריס יודע בשלב מסוים שזה אלי, הוא מקבל תשדורות. הוא עדיין בתוך המערכת. לא רק שהוא בתוך המערכת, הוא צריך, הוא גומר את המשמרת, הוא הולך לאמא שלו. לבקר את אמא שלו. מה הוא אומר לאמא שלו? עכשיו, הוא יודע בשלב מסוים, הוא מקבל גם אות מצוקה מאלי. ופה משהו במוריס משתנה. אני לא רוצה, אני לא פסיכולוג, אני לא פגש את, מתערער. לא, גם תשאיר את הסיפור. לא, ברור, אל תדאג, יש עוד הרבה דברים. משהו בו מתערער מאוד, ואז יש פשוט מאבק מוחות בין מוריס לבין המפעילים שלו במוסד לבין אלי כהן, כי הם מבינים שהוא מבין, והם מנסים למנוע ממנו להיפגש ולדבר עם אלי. ובמהלך הכתבה אפשר, אנחנו נביא כמה וכמה מפגשים כאלה, מה קרה בהם. נשמע מאוד מאוד מסקרן, אמיר, חדשות השבוע. היום הכתבה על מוריס כהן, היא האח okay. של אלי כהן. אני מאוד מודה לך, אמיר. אנחנו מחכים בקוצר רוח. תודה. עורך דין אילון נרון, שלום שלום, שבת שלום. שלום. מצלמות מהירות, עכשיו יש שאומרים שזה בסדר גמור וזה עומד בכל התקנים. זה נכון? זו שאלה. כן. זו שאלה. אם לא הייתה, זו לא הייתה שאלה, לא הייתי מוזמן להשיב על השאלה. אבל כן. הטכניון אמרו שהם עשו בדיקות מאוד מקיפות, והם בדקו את זה לאורך לא הזמן, ראינו, וזו המסקנה. לא ראינו את הבדיקות, אלא את תוצאותיהן. תראה, אף אחד לא אמר שהמצלמות לא מדייקות. זה מה העניין הוא אחר. יש טענה שלא הוכח שהן מדייקות. אוקיי. עכשיו, מה שמתרחש, שהמשטרה כנראה רצתה להקדים רפואה למכה. מה הכוונה? באמצע חודש ספטמבר עומד לנתן פסק דין בית משפט לתעבורה באקו בסוגיית המצלמה. מה זה בסוגיית המצלמה? המשטרה כשלה בניסיון להוכיח את אמינות המצלמה. הביאו איזשהו מומחה שאמר שכביכול השתתף בניסויים בהולנד ומסתבר שהכל שקר. אנחנו עדיין לא יודעים מי מאמינה או לא, גם אחרי מה שהטכניון אמר. רגע. ואז, ועומד להתנתם פסק דין. פסק הדין לא מדבר על אמינות המצלמה, מדבר האם בתיק הספציפי היא הוכחה, כן. האמינות. אבל זה יכול להשליך על הכל, לא? עכשיו פסק הדין יכול שיקבע שהנשים האלה הספציפיים שבאו לדין יזוקו. עדיין זה לא אומר שהמצלמה אי אפשר להוכיח את אמינותה. ולכן המשטרה מקדימה רפואה למכה ואומרת, יש לנו חוות דעת. עכשיו, החוות דעת של הטכניון לא נמצאת. אף אחד לא ראה את זה. אני, עורך דין, אורון נעים מאוד, עוסק בתחום, לא קיבלתי לידי שום חוות דעת מהטכניון. קיבלתי לידי חוות דעת של המשטרה. אגב, חוות דעת של המשטרה, הם עשו בדיקות. הבדיקות שלהם עשו אסמך מכשיר אחר למדידת מהירות, נקרא דבורה. המכשיר הזה שנקרא דבורה, טרם קיבל חותמת בדץ.
טרם אושר כמכשיר שאפשר לסמוך עליו, גם עליו יש עוררים. אם אתה מבקש את הבדיקות של הטכניון, תוכל לקבל אותן? אם מחר בבוקר הלקוח שלי יעמוד למשפט על סמך הטענת שחרג... אז אתה יכול לבקש. אני אגיד בבקשה, תוכיחו לי. נקרא לנערה ונשאלה את פיה. איך המשטרה מסבירה את זה? רגע, אני ברשותכם, אני אגיד לכם, לי יצא להוכיח, כלומר, שהמצלמות לא מדייקות באיזה מובן, שאני קיבלתי לידי לייצוג, שני דוחות של אותו אדם, שצולם בצמתים נרדפים, כאשר על פי שעון הזמן, על פי המרחק בין המצלמות ושעון הזמן והמהירויות, יצא שהלקוח שלי נסע במהירות של 1400 קמ"ש, הוא התחרה ב-F14. כלומר, יש לי הוכחה ששעוני הזמן לא מסוכנים. זה יש לי הוכחה. טוב, תשמע, יש לך לקוח מעניין, מהיר מאוד. עצם העובדה שבתקופה הזאת שלא השתמשו במצלמות, דווקא... כן, זה מעניין. דווקא פחתו התאונות. זה נשמע, א', זה נשמע קצת לא הגיוני. אני לא חושב שהמצלמות גורמות לתאונות, אם כי יש טענה שאני מתקרב למצלמה, אני לוחץ על הבלם, רכב פוגע בי, ואז יש תאונת דרכים. יכול להיות המשטרה מסבירה שהיא עשתה אכיפה אחרת. צריך לעשות אכיפה אחרת. אם תשימו לב על המצלמה, אין מעליה כובע של שוטר. היא לא אמורה להיות שוטר. השוטר צריך להיות שוטר, המצלמה היא לא... אז אולי בזמן הזה השוטרים יחקו יותר בשטח. צדיק שמלאכתו נעשית בידי המצלמה, אלא שוטרים בשטח צריכים להיות מרתיעים. תנו לי, חבר נתן לי רעיון בבוקר על כוס קפה, אמר, תשמע, שיהיו הרבה יותר צ'קלקות או צפרורים, צפרורים זה גם אור וגם לא משנה, שכלומר, נגיד מתנדבים של המשטרה ייסעו עם צפרור או צ'קלקה, איך שתקרא לזה, וזה יגרום להרתעה. אוקיי. טוב, תודה רבה. אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לדוקטור חיליק מרום, וטרינר, ואנחנו רוצים לברר את העניין של כל המחלות שיש לנו בתקופה האחרונה, כלבת, עכברת, קדחת אנילוס. איפה אנחנו עומדים מול הדברים האלה? התפרצות ההיסטרית. כן. קודם כל המחלות האלה הן מחלות ותיקות, קיימות. קדחת אנילוס המערבי הותרה כבר ואובחנה בתחילת המאה הקודמת. אין שום דבר חדש. אכן יש לנו גלים והתפרצויות, רובם עונתיים, ואנחנו צריכים להיות מודעים. כן. ועל מנת להגביר את המודעות, אז בארגון הרופאים הווטרינריים לחיות הבית בישראל, שהוא מכיל בתוכו גם את ארגון רופאי הסוסים, ערכנו וובינר, שזו הרצאה אלקטרונית, אינטרנטית, פתוחה לציבור. פעם ראשונה בישראל שבו ציבור יכול להירשם. אגב, זו הייתה הצלחה כבירה בזכות שני האנשים שהעבירו את ההרצאה הזאת, דוקטור אמיר שטיינמן, שהוא מומחה לסוסים, ודוקטור שלי עיניו, שהוא מומחה לבריאות הציבור. ההרצאה הזאת גם נמצאת באתר. אבל לא כל העניין זה מודעות. לא כל העניין זה מודעות. בהחלט יש מחלות, ובהחלט אפשר להידבק. אבל מודעות ומניעה מצמצמות גם את הסיכונים וגם את ה... כמה חשש יש מהעניין של חיות המחמד שלך, זאת אומרת, חיות שאתה מגדל בבית, איזשהו קשר לסוג הזה של מחלות? שאלות הקשות ישר. כן. החשש קיים, תמיד. כן. אנחנו לא יכולים להתעלם ממנו, אבל חיה שמטופלת, מחוסנת, קיימת, נבדקת על ידי רופא וטרינר, היא חיה שהסיכוי שלה להעביר מחלה זואונוטית, ש... כשמע, כי אני מחלה מדבקת, קטן מאוד, אבל קיים. יתושים, שהרבה מאוד מחלות עוברו דרכם, קדחת הנילוס. יתושות, אגב. יתושות, כן, נכון. כל המפלצות הן נשים. עובר דרך יתושים, והרבה פעמים אתה לא יכול להימנע. אני אצלי בבית יש רשתות, ובכל זאת יש יתושים נכנסים. אז את יכולה. את יכולה להימנע. מה גם שהרשות המקומית שלך מרססת ומטפלת באופן מצוין, שתדעי. כן, אבל הם לא כל כך יודעים גבולות היתושיות, וגם היתושיות. נכון, אז אנחנו באמת נחשפים לאחרונה למחלות שהן יותר מחלות יתושיות, שושנת היריחו, לשמניוזיס, מועברת בעצם על ידי יתושים, קדחת הנילוס המערבי, מועברת על ידי יתושים, ופה מודעות ומניעה. אלו מחלות שאין כנגדן חיסון, ולמעט בסוסים אגב, סוסים יש חיסון כנגד קדחת מערב הנילוס, היתושים האלה פעילים בשעות מאוד מסוימות, משעת הדמדומים עד שעות השחר. ואגב, זה מעניין, בשעות האלה זה שעות הפעילות של לוחמים, ובמחקר שנעשה על לוחמי מילואים של צה"ל, גילו ש-45% מהם נחשפו ונדבקו בקדחת מערב הנילוס, אבל
למה? דווקא כשאתה ער, זה אתה אמור להקץ פחות, לא? כשאתה ער... זה בגלל שבחוץ נמצא... בגלל שהיתושים פעילים. היתושים פעילים בערך מ-5-6 בערב עד שעות הבוקר. אלה השעות שאנחנו צריכים להתמגן. ספר לנו על זה. מעברר ישיר עליכם, על הילד, על חיית המחמד, הוא פתרון מצוין למנוע את הנחיתה של היתושים. אז אפשר להסכים שהכלבה תשען יחד עם הילד ליד המעברר. כדאי, מומלץ. טוב, אנחנו רוצים להודות לך. תודה רבה על השיחה הזאת. זהו, אנחנו מסיימים, נכון? כן. נתראה בשבוע הבא, 65. אז היא ממש לפני השנה. כן, ב5:30 ביום ראשון, מבט לאחור. אז זהו, מה נגיד? נגיד שוב, נגיד שנה טובה, נכון? שנה טובה. זה גם שבת שלום. להתראות. תודה רבה.